שלום, חג מעפן. הבאנו יין זול מתחנת דלק. רואים. כואב לי הפה מרוב חיוכים מזויפים. היי, קול גבוה וחיבוק מוגזם כי אני לא זוכר מי אתה. סוף סוף מישהו מחבק אותי. סבתא רבתא רחל, אני לא מאמינה שאת עוד חיה. טוב, עכשיו אני שם כיפה למרות שמחר אני אוכל קלמרי בפיתה. מקריא את הגדה הכי מהר שאני יכול כי אני רעב מת ואמרו אמן. אני שר לאט בצורה מרגיזה, ולאף אחד אין סבלנות. אני האילג שכולם מתוקנים אותו. מתקנים, בחוטף חסר. אמרתי הרגע משחק מילים גרוע שקשור לפסח, ואתם תצחקו אפילו ששמעתם את זה אלפי פעמים. אני צוחק כי אני מפחד שלא תעזור לי במשכנתה. יואבי רוצה גוש אפור מסריח? הלוואי שהייתי נוצרי. אז מה אתה עושה בחיים? בחיים נגר, בדמיון שלי את אשתך. איך המרק? וואו, מה זה שילוב של אבקת כביסה וחתול מת? את כישלון כאדם. אבא, מצאתי את האפיקומן. ענה לי את הסבתא. אני לא זוכרת. אפשר להציע לעזור לך כדי לצאת ידי חובה? אם תתגרשי מהבן שלי זה יהיה נהדר. מתפתחים להגיד את האמת בפרצוף? תכירו את פרנק, האפליקציה שתאפשר לכם לתת ולקבל פידבקים כנים מהחברים בקטע טוב. לא מאמינים? הורידו עכשיו ונסו בעצמכם. נו, אז עכשיו אתה יודע איך לעשות סדר כשאתה תהיה גדול? כשאני אהיה גדול אני אהיה בת.